בראשית מ"ה, ג'נסיס 45. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא הוציאו כל איש מעלי, ולא עמד איש איתו, בהתוודה יוסף אל אחיו. ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא, הוציאו כל איש מעלי, ולא עמד איש איתו, בהתוודה יוסף אל אחיו. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. ויאמר יוסף, אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי, ויגשו, ויאמר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא ויגשו, ויאמר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה, ואתה אל... תעצבו ואל איחר בעיניכם, כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. ועתה אל תעצבו ואל איחר בעיניכם, כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ. בעוד חמש שנים אשר אין חריש וקציר. כי זה שנתיים הרב בקרב הארץ, בעוד חמש שנים אשר אין חריש וקציר. וישלכני אלוהים לפניכם לשום לכם שירית בארץ ולהחיות לכם לפלטה גדולה. וישלחני אלוהים לפניכם, לשום לכם שארית בארץ, ולהחיות לכם לפלטה גדולה. ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים. וישמני לאב, לפרעה, ולאדון, לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים. ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים, וישמני לאב, לפרעה, ולאדון לכל ביתו, ומושל בכל ארץ מצרים. מהרו ועלו אל אבי, ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמעני אלוהים לאדון, לכל מצרים, רדה אלי, אל תעמוד. מהרו ועלו אל אבי, ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמעני אלוהים לאדון, לכל מצרים, רדה אלי, אל תעמוד. וישבת וארץ גושן, והיית קרוב אלי, אתה ובניך, ובני בניך, וצונך, ובקרך, וכל אשר לך. וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך, וצונך ובקרך, וכל אשר לך. וחלקלתי אותך שם, כי עוד חמש שנים רעב, פן תברש אתה וביתך, וכל אשר לך. וחלקלתי אותך שם, כי עוד חמש שנים רעב, כן תברא שאתה וביתך וכל אשר לך. והנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין כפי המדבר עליכם. והנה עיניכם רואות, ועיני אחי בנימין כפי המדבר עליכם. והגדתם להביא את כל כבודי במצרים, ואת כל אשר ראיתם. ומיהרתם והורדתם את אבי הנה. והגדתם לאבי את כל כבודי במצרים, ואת כל אשר ראיתם, ומיהרתם והורדתם את אבי הנה. ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. וינשך לכל אחיו ויבק עליהם, ואחרי כן דיברו אחיו איתו. וינשך לכל אחיו ויבק עליהם, ואחרי כן דיברו אחיו איתו. והכל לשמע בית פרעה לאמר. באו אחי יוסף, ויתאב בעיני פרעה ובעיני עבדיו. והכל נשמע בית פרעה לאמור, באו אחי יוסף, ויתאב בעיני פרעה ובעיני עבדיו. ויאמר פרעה אל יוסף, אמור אל אחיך זאת עשו, תענו את בירכם, ולכו בואו, ארצה כנען. ויאמר פרעה אל יוסף, אמור אל אחיך זאת עשו, תענו את בארכם, ולכו בואו ארצה כנען. וכחו את אביכם ואת בתיכם, ובואו אלי, ואתתנה לכם את טוב ארץ מצרים, ויכלו את חלב הארץ. וכחו את אביכם ואת בתיכם, ובואו אליי, ואתנה לכם את טוב ארץ מצרים, ויכלו את חלב הארץ. ועתה צוותה זאת עשו, כחו לכם מארץ מצרים עגלות, לטפכם ולנשיכם, ונשאתם את אביכם ובאתם. ועתה צווית זאת עשו ככלכם מארץ מצרים עגלות לטבכם ולנשיכם ונשאתם את אביכם ובאתם. Mm -hmm. ואינכם אל תחוס על כליכם כתוב כל ארץ מצרים לכם הוא. ואינכם אל תחוס על כליכם כתוב כל ארץ מצרים לכם הוא. ויעשו כן בני ישראל, ויתן להם יוסף עגלות על פי פרעה, ויתן להם צידה לדרך. ויעשו כן בני ישראל, ויתן להם יוסף עגלות על פי פרעה, ויתן להם צידה לדרך. לכולם נתן לאיש הלפות סמלות. ולבנימין נתן שלוש מאות כסף וחמש חליפות שמאלות. לכולם נתן לאיש חליפות שמאלות, ולבנימין נתן שלוש מאות כסף וחמש חליפות שמאלות. ולאביו שלח כזאת עשרה חמורים, נוסעים מטוב מצרים. ועשר אתנות נושאות בר ולחם ומזון לאביו לדרך. ולאביו שלח כזאת עשרה חמורים נושאים מטוב מצרים, ועשר אתנות נושאות בר ולחם ומזון לאביו לדרך. וישלח את אחיו וילכו, ויאמר עליהם אל תרגזו בדרך. וישלח את אחיו, וילכו, ויאמר עליהם, אל תרגזו בדרך. ויעלו ממצרים, ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם. ויעלו ממצרים, ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם. ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויפוג ליבו, כי לא האמין להם. ויגידו לו לאמר, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים, ויפוג ליבו, כי לא האמין להם. וידברו אליו את כל דברי יוסף, אשר דיבר עליהם, את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם, וירא את העגלות אשר שלח יוסף לשאת אותו, ותחי רוח יעקב אביהם. ויאמר ישראל רב עוד יוסף בני חי, אלך ואראנו בטרם אמות. ויאמר ישראל רב עוד יוסף בני חי, אלך ואראנו בטרם אמות.